שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בבסיס נתונים, פעילות בסיס נתונים ושכפול של תבנית קיימת, טופס, שדות קיימים, כדי ליצור בסיס נתונים חדש. ראשית, עברתי למצב עריכה. אני גולל למקום בו יחידת הוראה ריקה ומוסיף פעילות בסיס נתונים. נקרא לבסיס נתונים שכפול תבנית קיימת. אני אעתיק את זה גם לכותרת, להנחיה של הסטודנטים. בשלב זה אין מה להזין באף מקום, שמור שינויים והצגתם. יפה. כעת יש לנו בדרך כלל שתי אפשרויות. אחת, לייצר שדות ולבנות את הטופס, טופס ההזנה. אפשרות שנייה זה לבחור קבוצת שדות מוכנה מראש. אני מקליק על קבוצת שדות, שימו לב. קיימת במערכת זו אפשרות ברירת מחדל ראשונה, גלריית תמונות. זו תבנית. כאשר אנו בוחרים בה, נוצרים השדות אשר מאפשרים לנו להשתמש בבסיס נתונים המכיל טופס להזנה של גלריית תמונות. אני יכול לבחור תבנית שונה. זוהי תבנית ששמרתי מבעוד מועד בשרת מודל זה. התבנית הזאת נוצרה בקורס אחר. התבנית מכילה טופס בעל שדות מוגדרים מראש, אשר מאפשרים לי לבנות מאגר קבצים לסטודנטים. אני בוחר בתבנית זו, בחר. סמן, כתוב שוב את ההגדרות, המשך. שימו לב, כעת, כאשר אני עובר לשדות, ניתן לראות שהתבנית יצרה לי מספר שדות אשר הוגדרו מראש. שם, תיאור קצר, קובץ, מילות מפתח ותיאור מורחב, פסקה מעוצבת. אם אני עובר לתבניות, ניתן לראות שקיימות תבניות מוכנות. במידה ואני מבצע איזשהו שינוי בתבנית, אני יכול לשמור את התבנית. נגיד שבחרתי להדגיש את השמות. כך למעשה ניתן להשתמש בתבניות אשר מרצים שונים שיתפו אותנו במערכת זו. שימו לב, אני עובר להוספת רשומה. כן? הופיע לנו האפשרות להזין רשומה חדשה. כמובן, קבצים שהזנו פה יופיעו במצב של ערי רשומה, קובץ בודד, או ערי רשימה, רשימת הקבצים. אני רק לשם הדגמה עובר לבסיס נתונים קיים. כן? כך נראה בסיס הנתונים לאחר שהזנו בו מספר רשומות. אני יכול לעבור למצב עריכה כדי לשנות פרטים בקובץ שהוזן, או צפייה בקובץ, או מחיקה שלו. כמובן ניתן לבצע חיפוש. אני
כפי שהיינו יכולים לבצע במצב בו יצרנו טופס בצורה עצמאית, מאגר קבצים בצורה עצמאית. זו למעשה הייתה האפשרות להשתמש ביכולת של בסיס נתונים לייבא תבניות מוכנות, תפסים מוכנים של קבצים, של שדות, ליצירת בסיס נתונים חדש באופן מיידי. בברכה ובהצלחה.